תגיד, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? אין לך בושה? זה מה שאתה עושה, מזיין אותה מאחורי הגב שלי? אה? אני אומר לך שאני אוהב אותה, וזה מה שאתה עושה! עופף. מאחורי הגב שלי אתה מזיין אותה? כל החיים שלך אתה מזיין אותי, כל החיים שלך אתה מזיין אותי, מאחורי הגב אתה מזיין אותה. די, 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 זה מה שרצית? אה? סמם מקס. למה? למה? למה נשבר לי הזין? זה למה? טוב, לך לאוטו. אז דודי, עזוב את זה, נו. דודי. אז דודי, נו, בוא, נוסעים לאבא, בוא. Talking to me, now I'm gone, now I'm gone, now I'm gone.